בסייעת אלשמא המשיכים, סימן קפג, סעיף זין. בעצם מעיקר הדין, כשיש מזומן, אז צריך שהמזומן, המזמן, הוא יברר בקול, וכל המסובין שומעים מילה במילה, ויוצאים שמהכהנה. זה עיקר זימון, גדלו לה' איטי, נורם משמו ירדוב זה המקור של ברכת זימון. אבל מצוי בעוונתנו הרבים, שהמסובים מסיחים דעתם, לא מכבדים לשמוע מילה במילה, ואז חסר להם המוזן לגמרי, הם מבטלים עשה מדועי רייסה. לכן, כהיום, אומר המחבר, כמו שמיד נראה, עדיף יותר שהמסובין יברכו בעצמם. אבל כדי שיתקיים קרוי מצווה זימון, אז יאמרו בעצמם בלחש כל מילה ובילה עם המבורך, כדי שיברכו יחד ויתקיים ברכס הזימון, כמו שהזכרנו את הפסוק. אומר המחבר, נוכן הדובו שכל אחד מהמסובין יימר בלחש עם המבורך, כל ברוכו וברוכו, ואפילו החסימו יסמר גם ברוכת ה' לבד. אבל צריך להיזהר לומר ביחד איתו, אם לא זה לא זימון. כל פונים ייזהרו לומר איתו, בלחש ברוכר ראשינו, עד הזונס הכל, כי בלי זה להרבה פוסקי זה בכלל לא זימון, כמו שנראה בסימן רייש, כך אחרו שר המוש שם. אבל למעשה שם נראה לגבי, אה, אם למשל שלוש אנשים יושבים ואוכלים, שתיים רוצים לברך, אז השלישי מפסיק, והוא עונה להם, אז עד מתי הוא צריך להפסיק מלאכול? עד סוף ברכת הסזון. אבל אם זה אסורו, שבע רוצים לברך למשל, ושלוש עונים להם על אז מספיק עד אחרי, ברוך הלכנו שאוכלנו מי שלא יהיה אז לפי זה, ברכת הזאת מסתיימת שמה, אז מספיק עד לשם, לא צריך לומר ביחד ברכה ראשונה. כך לכאורה לפי המשתבר ישימי ריש, וכך נוקט החזון איש. אומר המשתבר לפי זה, מה שנוהגים הרבה אנשים, שאחרי שאמרו ברוך שאוכלנו, כל אחד ואחד מברר בקול רם בפני עצמו, שלא כדין המויסים, אלא מברך צריך לברר ברוך הוא ראשון על כל פונים בקול רם, כדי שישמעו המסובים, והם יאמרו בלחש איתו מי לא ורק כמו שהרמון מוסיף, הגו, ויגדים לסיים קצת, סקודם המבורך כל אחר מה מסובי, יגדים קצת לפני המבורך לסיים, כדי שישמע את הסיום מהמבורך, ושיענו אומן כדי לשימנו טס לגבי ברכס כרישמה. המוגן גם אברום מצדד כהתשביץ, שעד הזונס הכול, שזה יקר ברכס הזימון, לא יברכו כולם, אלא ישמעו מילה במילה, ויענו אומן, ואז מינוי דלכו, יאמר כל אחד בעצמו בלחש עם המבורך, אבל למעשה לא נהגים כך, אבל הטוב והישר. שאם הוא יודע על המסומי שיכוונו לדבריו לעשות כמו התשבייץ, רק שיודיע להם מראש שיכוונו לצאת כזווי ברכה שזון, וגם הוא יכוון להוציאה. אבל דווקא כשכולם מבינים לשון קיידיש, כי אם לא מבינים לשון קיידיש עדיף שיברכו בעצמם. כשאדם מברך בעצמו בלושון קיידיש אפילו אם הוא לא מבין הוא יוצא. אם הוא שומע והוא לא מבין, אז אלה יש פוסקים שאומרים שלא יוצא, לכן עדיף שיברך בעצמו. מוסיף ארמון אינו איס נמכוי של ברוכר לברך אלא לתו איב מה הכוונה תויביין? אמר משתברו שהוא סוי נה בצע וגומר חסד בממוי נוי. חז"ל הסמיכו על הפסוק כתוב תויב עין הוא יבוי רוך. אל תקרא יבוי רוך אלו יבורך. בסימר רא"א נראה בדיוק מי המאזמן. בלילה סדר נהגו שבעל הבית מברר בקסמוזה אפילו אם יש אורח, כיוון שהוא אמר כל דכפין יעשה ויכול, אז הוא תויב עין וכולי. סעיף חס. בכרישמא ותפילא יש הבדל גדול. באמצע כרישמא וברכויסאו, אז יש עניין של... שיילה ולהשיב על שיילה שאולו מפני העיר, מפני הכובד. בתפילה לא שואלים ולא משיבים לאף אחד מה קורה עם ברכס המוזן. אומר המחבר, ברלין, אין לי שואל בברכס המוזן מפני העיר או מפני הכובד. מגיע אדם שצריך לירה לפניו, מגיע אדם שצריך לכבד אותו. יש מישהו שאומר שדינו כתפילה, שלא שואלים משיבים כלל. למה? כיוון שראינו שהחמירו חכם בברכס המוזן, שלא מברכים אלה במקום אחד כמו תפילה לפור ככרישמה שיכול. ללכת ולומר זאת, רק פסוק ראשון או עד א' הופכו יש שם שצריך לעמוד, אז כר גם לעיין הפסק באמצע זה כמו תפילה. מה קורה אם אדם שומע קדוש ברוך הוא, אומן, אז החזוניש מצדד שלעיין זה בריקס עמוז לא חמור מקריאת שמע. בקדוש וברוך הוא אפשר אפילו באמצע ברכה, אומן, בני ברכות. עוד הוא מוסיף שגם יהיה מלך שואל בשלוים או יונו חושקו וחלקי וואים, זה כמו קרישמה. אבל הכפחיים מביאים האחרונים שכיוון שדינו כתפילה אז באמצע המוזן לא עונים אפילו ללקאדי שבקוד בקדוש ברוך הוא. אלא ישתוק וישמע, כדין, תפילת שמונה עשרה. אם שמע מוידים ירקין ראשו לאותו צעד שהקהל משתחווים. דאז בקשר זוהר בוך שגם לא לענות אומן המוזן על ברכה ששמע מאחר אפילו ששמע את אותה ברכה. הוא סיים אז אונס ושמע חברו מסיים אז אונס לא יענה אומן. רק אחרי המזמן, כשיש אימון, עונים אחריו אומן. עליה לבי אובו גם לא יענה עמל על זוכרינו וכולי, כמו בשמונה ביום החזור סשץ, גם לא על המזמן. ברוך רבי הסביר כסתוי והמיטיב, כותב ארוך השולחון שלכל העלמה אין דינה כתפילת שמונה עשר, כי רק דרבנו. אבל הכפחיים הביא מהבן איש חי, שזה כמו שולש ברוכה, שגם שם לשיטתו אסור לענות גדוש קדושי ברוך הוא. מי או ואילוך, אין איסור להפסיק, אבל אסור לדבר שם שיח הסחול. מי שאין לו פנאי, אז הגש"ז ברוך כותב שיכול לברך רק עד לא למערכ סעיף טס, אדם אכל בהליכה, בעמידה, בישיבה, לא משנה, כל זמן שהוא בביתו, בסעיף הבא נראה אם הוא הולך בדרך, צריך לישה בשור שמבורך, הם יסתים מספוס כמעט משהו שגם בברכה רביעית שהיא מדרבנו צריך לשבת כדי שלעבור לזלזל בה. וכותב הכפה חיים שראוי לשבת עד שיאמר אוי ששולים, שהוא כמו אוי ששולים של תפילת העמידה, שוקרים אז את הרגליים. אומר המחבא צריך לשבת בין אם אוי אוי לך בבייסוי אוכל, הוא או מדגיש בבייסוי, עוד מעט נראה לגבי מהלך בדרך. אוי אוי מד, אוי מייסה בשעה שהוא אכל, כשמגיע לבורך צורך ליישב, כדי שיוכל לך בניויסו. וגם לא יהיה מייסב, שודר גייבי. אלוי יישב באימו, הגון נראה עיר דווקא המבורך שהוא מוציא את כולם בזמנם. אלוי הדין כל העם עשו בניוישו בקלוסו שלו באימה, כיוון שהם כולם מציעים ברכתו צריכים לשבת באימה כמבורך עצמו. מי אם לא אוסוקין, אפילו בירך מהלך בדי עבד יוצו, אבל דווקא אם הוא מהלך בתוך הבית, אם הוא הלך למקום אחר ושם הוא מברך, אז זה לא, כבר, לא פשוט, נראה בעזרת השם בסימן הבא בסעיף א. סעיף י, יש שאומרים זה דעס הרמב״ם, שגם בירקס מעין שולו ישריך לא אומר מיושב, אז אגרו אומר שהנידון הזה תלוי בנידון בסמל קפ"ד, סעיף ג', ראינו את זה גם בסמל ק"ח, האם בירכס מעין ג' תאונה ברכה במקור עמו כמו בירכס או לאו דווקא שאולבר במקום אחר כמו בורנפושייס. אז זה יהיה תלוי זה בזה. הרמב״ם שהוא סובר שבכל שבע סמינים תורם ברוכם עם קוימוי, אסיר גם לשבת. אומר המשתבור לאחר סגרו שם, שחמישס מנדוגון על המיחיו תורם ברוכם עם קוימוי, אז כך גם כאן יצטרכו לומר דווקא בישיבה. סעיף י"א הזכרנו כשהוא אוכל בבית, אז אפילו שהוא הלך, מברך בישיבה. אבל אם הוא יום מהלך בדרך והוא איכל, אין צורך לשע ולבורך. לפי שאנדייטה ויושב אסור, וסלם נאמר לו לשבת, אז זה מלחיץ אותו שהוא מפסיד, הוא צריך להגיע למקום. לכן אמרו, תברך כמו שאכלת, כמו שאכלת בהילוך, תברך בהילוך. אבל דווקא כשהוא אכל בעודו הולך. אם לאכול הוא נעצר לשבת, אז גם את ברכס המוזי יאמר כשהוא יושב. סעיף יתבייז אוסו לבורך שום ברכה, והוא עוסק במלאכתוי. בסימס המרגיל המשתברות טמא שם משמע של ברכס אפשר לעסוק במלאכה. המשתבר המציין לסימן קצדקה, שם ביארנו הכל. שם מביא מהתז אז, שאסור לעשות מלאכה, כיוון שזה מורה שהברכה אצלו על צלד המקרה זה בכלל מים הרטורים במתי לחויים מקרי, שלא היה מצוות אצלו על צלד המקרה בעלמה. ולכן גם אסור לאיים בדברי תרי בש"ס ברכוס המוזן, ואפילו תשמיש קל אסור לעשות, כל שכן דבר שצריך יותר לשים את לב, ואפילו אם התחיל מלאכה לפני שהוא בירך, צריך להפסיק. כשהוא מתחיל לברך וגם לרמוז בעיניו כותב ארוך שולחון שעשו בקסמוזן כמו בתפילה. עד כאן הדף היומי.